בואו נעשה אנבוקסינג. לכבוד שיתוף הפעולה המחודש, קיבלתי מבוקס ישראל את המחברת האלקטרונית נוט אייר 4, אחד הדגמים הפופולריים באתר. נתחיל עם אנבוקסינג. המכשיר די גדול, 10.3 אינץ', מתאים כמחברת דיגיטלית וכקורא אלקטרוני. גם המכשיר הזה, כמו כל המכשירים של בוקס, מריץ מערכת הפעלה אנדרואיד ואפשר להתקין אפליקציות מגוגל פליי, אפליקציות של סטימצקי, אינדיבוק, עברית, ליבי ועוד. מה יש בערכה? בערכה יש כבל Type-C, יש עט כי זה מחברת דיגיטלית ויש הוראות. יש לי המכשיר אחר של בוקס יותר קטן ואין לו עט, אז העט מבחינתי הוא חידוש, עדיין לא התנסיתי בו. העט נועד לכתיבה, לציור, לסימון, לאיזה שימוש שתרצו. יחד עם המכשיר לסקירה קיבלתי מהיבואן גם מגן מסך. מאחר ומדובר במכשיר אלקטרוני עם מסך עדין, מומלץ מאוד להשתמש במגן כדי לשמור עליו יותר טוב. המגן מהסוג הזה מתקפל אחורה ואפשר להעמיד את המכשיר בצורה נוחה לקריאה. בקרוב אתנסה במכשיר ואצלם סקירה. יש לכם שאלות? תכתבו בתגובות.